انشفالي كفاف بتبقى عصيدة. وهي لعبة قديمة ليما. עכשיו אנחנו נגלגל לאחור בשאיפה. נשאיפה קדימה כמה פעמים וקצת להשאיר הרגליים אחור מאחורי הראש. בסדר? שאיפה. נשאיפה. אנחנו על הכתפיים. אנחנו עומדים על הכתפיים. שאיפה. Так, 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 так
להחזיק אותם, ולהחזיק אותם פעמים. קצת ליישר בכאן, מאחורי הראש, קצת ליישר, עוד ליישר. עוד. להחזיק, או, מצוין. כשזורקים את עצמנו, כואב כל הכתף. כן, כן, כל הכתף. כן. ככה צריך להיות? כן. תעשי, אני אסתכל. אני אדבר הרגשתי כמו בסוף. מצוין. ותשארי בה ברגע הזה. כן. לא לפחד. ולשחרר בה. נכון זה שזה... נתפס לי. כן. עוד. שנייה, נתפס לי פה עוד. עד הסוף. כן, עד הסוף. יאללה, בוא נעשה לי. אני אשתה. מצוין, מצוין. ולשקף על הגב. תודה מצדי הגוף. בשאיפה גם עולה. שם עוד ביד. אחד. בשאיפה גם עולה, לשלב אצבעות מתחת לאגן, שמות ביחד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להוריד אגן, לחבק הקרסוליים, בשאיפה גם עולה, חמש נשמות, אחד, שתיים, אגן גבוה, שלוש, ארבע, חמש, יוריד אגן, מחבק את הברכיים, ברכיים עולים. ולעצור, לחבק, לקחת תמונות גדולות בשלוש אצבעות, בפיסוק. אז נקראת ילד שמח, חייבי צ'אט, ולגד גלגל, ולהתעשה קצת קצת. יופי, לשחרר, ידיים מתחת לגלגל, וגלגולים קדימה ואחורה. ואנחנו עולים לעמידת כתפיים, סרוונג'סה. מי שלא עושה 90 מעלות לתקרה, הרגליים, קדימה, בעלה. ורגליים נשארות מאחורי הראש, חלאסנה. ברכיים על המצח, לצדי האוזניים, ולרדת, להוריד ידיים, רגליים. מתיאסנה, מוחלטה. לשים ראש על הקודקוד ולנשום. ושאיפה לשחרר ולצד ימין אנחנו עולים. לפצ'ימות הנאסנה, נוחת ליפי. שאיפה את האמרה, נשאיפה ניקח עבוד רגליים. שאיפה, ונשאיפה לשחרר ראש, חמש נשמות, איפה?
תשימו לב אם יש הבדל בין השעדה, בין ההתחלה לסופית. ארבע. ממש. בשאיפה לעלות, ולשפה, לשחרר, לשווה אסנה, נוחת הפניה. לשכה פניה גם. נעבור
משקיפה לצד ימין. וכאן קרובות בבטן. נראה כאן כמה רגליים. את זוכרת שעשינו את זה אצל עמית? כן, כן, כל הבעיה. ממש כן.